הממרחית הכי הכי של אלית. בהפסקה אני צריך לאכול את הקריך עם הסמה בילקות, הפתעה של מתיקות. הממרחית הכי הכי של אלית. הלחם או לחמניה, שוקולד עם ריחה, כמו עוגה מן התנור לא השארתי את פירורה. הממרחית הכי הכי של אלית. אמא לא ידעה שאני גומר את זה כבר בדרך